ערב טוב, ותודה רבה לכם ולכן שהגעתם לכאן לערב שעבורנו הוא ערב מרגש מאוד. שמי נילי ונציה, אני מנהלת המרכז הבינלאומי לחקר יהדות אתיופיה בראשותו של הרב דוקטור שרון שלום, שבהמשך יעלה לפה. אני רק אפתח את הערב כדי להגיד כבר תודה מראש לכמה אנשים שבזכותם הערב הזה מתקיים, הערב החשוב הזה. אז קודם כל דוקטור מלכה שבתאי שפנתה אלינו, יוצרת הסרט, שהיא הניעה אותנו לכל התהליך הזה, ובזכותה בעצם אנחנו נמצאות ונמצאים כאן היום. לקריה האקדמית אונו כמובן, שנותנת את לא רק את החסות, אלא מעצימה את התפיסה הרב תרבותית לא רק בהצהרות ובערכים, אלא גם באמת בפרקטיקה היומיומית שלה. ובזכות בעצם הרצון וההנאה של הקריה האקדמית אונו, קמה גם, לא רק, אבל קמה גם הקתדרה או המרכז לחקר יהדות אתיופיה. ואם כבר המרכז הבינלאומי לחקר יהדות אתיופיה, אז כמובן תודה רבה לדוקטור דוד ביטון, שהוא ראש החוג ללימודי יהדות, שבתוכו מתקיים המרכז למרכז לחקר יהדות אתיופיה. גם לזה מגיע הרבה כפיים, שהוא בעצם באמת ככה, גם הוא איזשהו מנוע מאוד משמעותי בפעילות שלנו, כי ללא החוג ללימודי יהדות היינו בעצם, אנחנו במרכז היינו יתומים. אז תודה רבה על ההורות המאוד מפתחת ומעצימה ונותנת מקום. למי עוד אני רוצה להגיד תודה? לחבר כנסת גדי יברקן, שמצא את הזמן לבוא, להגיע לפה, תודה רבה לך. לכל מי שעשה ועשתה את המאמץ לבוא לפה, תודה רבה לכם. ולכל מי שפעלו, אנשי הצילום והסאונד והטכני והכיבוד, ובאמת כל מי שעבדה ועבד, איילה רשף מיחסי הציבור, תודה רבה לכם באמת שככה עזרתם לנו להגיע אל הערב הזה. אני רוצה להזמין כרגע את מי שתנחה את הערב הזה כולו, ולספר רק בכמה מילים שאני פניתי לעורך דין זאב קאסו, שהוא בעצם אחראי על כל הסטודנטיות והסטודנטים יוצאי אתיופיה בקריה האקדמית אונו, ואני לא אצטנע ואומר שבקריה האקדמית אונו על שלוחותיה הרבות יש את אחוז הסטודנטים והסטודנטיות יוצאי אתיופיה הגבוה ביותר באקדמיה בארץ. ופניתי לזאב קאסו ושאלתי אותו אם הוא מכיר בוגר או בוגרת שסיימו את הלימודים, או מישהו או מישהי שלומדים עכשיו, כי היינו רוצים לתת את ההזדמנות הזאת באמת לעודד את הבוגרים לתת נוכחות ולשמור על קשר. ללא הנד עפעף ואחרי שתי דקות הוא אומר לי, בוודאי, אביבה ברוך, היום עורכת דין אביבה ברוך. וכשפגשתי את אביבה, אז היא אמרה לי שהיא בעצם סיימה בשנת 2008 את הלימודים. היא כיום עובדת במשרד המשפטים. ואם יהיה פה איזה תינוק קטן שיבכה קצת, אז בגלל שמגיעות לך ברכות, את כרגע בחופשת לידה. ואני נפעמתי כמו שאביבה נפעמה, שזאב קאסו לקח לו בדיוק דקה להיזכר במי שהייתה כנראה איזה כוכב שביט מנצנץ בתוך הלימודים, והוא נזכר ככה בסטודנטית שהייתה בשנת 2008, ועכשיו כשלמדתי להכיר אותך אני גם מבינה למה. אז אני רוצה להזמין אותך לעלות לבמה ולהנחות את הערב הזה. אביבה, בבקשה.